קודקוד הכרעה, כאן מפקד חיל האוויר ומפקד זרוע היבשה. אתה צריך איזשהו סיוע? אנחנו מעליך. כאן קודקוד בהכרעה, אני מקבל כל מה שאני צריך כבר שבוע שלם. רוצה להגיד לכם שאני מרגיש אתכם איתנו כאן יחד עם הלוחמים ויחד עם עם ישראל כולו. אני כנציג הקדמי של זרוע היבשה בחזית הלחימה מרגיש את חיל האוויר פה איתי בכל שלב, בעוצמה, חזק מתמיד, קרוב ואיתנו מאי פעם. רק תמשיכו ככה ואנחנו בדרך לניצחון. רצינו לאחל לך הצלחה גדולה וחיבוק גדול לך, לכל החיילים, הלוחמים, ולדחוף קדימה, כמו שאומר פה מזי. כאן קודקוד, תודה רבה על כל העזרה הצמודה, עם מספרי תקיפות פנומנליים. קודקוד פיצוץ, כאן קודקוד, ראשית הם עושים עבודה פיצוץ, תור לכל המילואימניקים שעזבו את הבית, שאנחנו מאוד מאוד גאים בהם, ונעשה כל מה שהם רוצים וצריכים כדי שיעמדו במשימתם. וקודקוד קיבלתי, יש פה מורל גבוה ואנחנו לא צריכים כלום. תקחו את האהבה של עם ישראל ואת הגאווה שלו בכם וקדימה, לאט לאט עד הסוף. فيش ولا إصابة والله يا أخي. هيني بتطلع فيش إلا الشاب شكله يا حرام.